שלום לכל חברי הערוץ, שלום חברים יקרים. כרגע סיימתי לעשות את המשדר המיוחד שרציתי ותכננתי לעשות על כל מיני חומרים לגבי המופתי אמין אל חוסייני והקשר בין הנאצים, גרמניה הנאצית, היטלר, לבין הרעיון של פלסטין והפלסטינים והערבים המוסלמים בשלטונו של, בהנהגתו של חאג' אמין אל-חוסייני המופתי, יימח שמו ושם זכרו. וכל זה בתקופה הזאת הנוראית, אחרי הטבח, כדי שחס וחלילה כל יהודי יעקור מליבו או ממוחו איזשהו ניסיון של רעיון חס וחלילה של ישות או מדינה פלסטינית באמצע ארץ ישראל הקדושה של עם ישראל, ובטח שזה מסירת שטחים לאויב המר. לא לדבר על זה, לא להסכים לזה, ולמחות את זה, ולצאת לרחובות באלפים על העניין הזה. אז רוצו לראות את המשדר שהכנתי, ואני בקרוב יעלה חלק שני ונוסף. אם זה דוקטור אדי כהן ומיכאל בן ארי ויורם שפטל וכל מי שמדבר על אותו מופתי, חאג' אמין אל-חוסייני, והקשר הזה בין פלסטין הנאצית לגרמניה הנאצית.